מקווה שהכל יצא לטובה, הכל יהיה מתוקן, מגיע לך טוב, ובאמת, כמו שהכוונות שלכם שאני אומר בכל מקום שברור לי שזה הכוונות. נתיב את הכשרות, לעשות את הכשרות יותר טובה בעניין הזה. בכל זה יש לנו כן דעות, אם זה נכון לתיקון הזה או לא נכון לתיקון הזה, בעניין הזה. אני גם הולך בישיבות ומדבר על איך צריך לתקן, וכולי.